היום אנחנו נמשיך את השיעור שראינו בשבוע שעבר לגבי אכילת דגים ובשר. דיברנו על אכילת דגים ובשר שיש בזה חשש סכנה, כמו שהביא בית יוסף. שאלנו שאלה איזה סכנה יש, האם באמת יש בעמנו סכנה בדבר הזה. השולחן ערוך הביא את הדבר הזה כפסק הלכה בשני מקומות וכתב שיש בזה סכנה של צרת. ושאלנו שאלה, איזה צרת? מה הצרת? אנשים אוכלים דגים ובשר ולא מקבלים צרת, וכך אומר המגן אברהם. המגן אברהם אומר שנשתנו התוואים. כלומר, באמת היום אין חשש סכנה בדבר הזה. אבל אף על פי שאנחנו אומרים שאין בזה חשש סכנה, בכל אופן אנחנו מכירים את המנהג שנפוץ בקהילות ישראל לא לאכול דגים ובשר. חמיר הסכנת מסורה, ודיברנו על כך האם באמת זה בטל ב-60 או לא בטל ב-60, עד כדי כך יש כאלה שכתבו שזה אפילו לא בטל ב-60, כי בטל ב-60 אפשר לומר על איסור ועל היתר ולא על דבר שיש בו סכנה. מצד שני יש כאלה שכתבו שבכלל לא שייך בזה גדר של בטל ב-60, זה שייך בגדר רק של נתינת טעם, אם זה לא נותן טעם אין בזה גם סכנה. אבל יש כאלה שהלכו ממש לקחו את הדבר הזה כמו המערשה, לקח את זה ממש לקיצוניות ואמר שבדבר של חשש סכנה לא אומרים בטל ב-60 אפילו, זאת אומרת שאנחנו מתייחסים לדבר הזה אפילו יותר גרוע מאיסור. היום אנחנו נמשיך את הנושא הזה ונראה שיש כל מיני דברים שמופיעים בגמרא שיש בהם גדר של חשש סכנה. ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו באמת האם היום אנחנו מקפידים על זה או לא מקפידים על זה. אני אתן לפני כן סיפור. אתם יודעים, מי שעובד בתי מלון, אז יש היום בתי מלון מקבלים שקיות של בצל כלוף. זה מגיע מצונן, כלומר יש מפעלים שמקלפים את הבצל וזה מגיע מצונן בתוך שקית ומשתמשים עם זה. מה זה מצונן? מצונן הכוונה היא פה שמים את זה בקירור, ובמקום שבבתי מלון יסיקו בני אדם כדי לקלף בצלים כי משתמשים בכמות גדולות מאוד של בצלים, אז הם קונים את זה ככה, זה עדיף להם מאשר לשלם לבן אדם שיקלף בצלים. אותו דבר גם שום, גם אצלי בבית יש שום בצנצנת שום קטוש שנמצא במקרר. קונים היום צנצנות שום קטוש, האם הדבר הזה מותר או אסור? יש גם אבקת שום, שמוכרים אבקת שום, שום, דרך זה נקרא, שום קטוש, שמוכרים את זה בתור אבקה, והשאלה אם יש בזה בעיה או אין בזה בעיה. אנחנו נראה מיד בגמרא שלכאורה יש בזה, בדברים האלו, בעיה של רוח רעה. מה זה רוח רעה, תשאלו אותי, אני לא יודע. אבל רוח רעה זה בגדר של סכנה. כמו ששבוע שעבר אמרתי, תשאלו האם יש סכנה, שם כתוב סכנת צרת, איזה צרת? לא יודע אם זה צרת, האם זה מחלת אור, כמו שאנחנו באמת מכירים את הצרת כפי שמתוארת בתורה, או שאולי הצרת שמוזכר פה זה משהו אחר לגמרי, אנחנו לא יודעים. אז בואו ניכנס ישר למקור הראשון. המקור הראשון זה גמרא מסכת נידה. אמר רבי שמעון בן יוחאי, נו, אנחנו עכשיו נמצאים בשבוע של רבי שמעון בן יוחאי, חמישה דברים העושה אותם מתחייב בנפשו ודמו בראשו. כלומר, מי שעושה אותם הוא מכניס את עצמו לסכנה גדולה, ואם יקרה לו משהו אז דמו בראשו. זאת אומרת שהוא בעצם השם למה שקרה לו. מה הם הדברים האלו? אכל שום כלוף ובצל כלוף וביצה כלופה, והשוטה משקין מזוגים שעבר עליהם הלילה, ועלה מבית הקברות והנוטל ציפורנה וזרוקה לרשות הרבים, והמקיס דם ומשמש מיטתו. אז כל אחד ואחד מהדברים האלו הם דברים, הטעם הוא אחר. הנה הגמרא שואלת, האוכל שום כלוף, אף לגב דמנח בסילטה ומציירה וחתימי. כלומר, אף על פי שזה מונח בסל, והסל צרור וחתום. כלומר, אי אפשר שאיזשהו נחש או משהו כזה ייכנס לתוך הסל הזה, כי הסל הזה סגור. בכל אופן, רוח רעה שורה עליהם. ולכן אסור לאכול את זה. זאת אומרת, אין פה בעיה של כמו המים. המים שעבר עליהם הלילה, זה גדר של מים של גילוי, שחשש שם הנחש עבר והטיל את הארס שלו בתוך המים. טוב, אבל זה רק במקרה שהמים הם מגולים. אם המים הם מכוסים, יש איזשהו מכסה לבקבוק או לקד, אין בזה בעיה. כאן, אפילו אם זה נמצא בתוך מכסה, כלומר, גם אם זה נמצא בכיסוי, ונחש לא יכול להיכנס שם, יש בעיה של רוח רעה. מה זה רוח רעה, לא יודע. אחר כך הוא אומר פה, הגמרא אומרת, ולא אמרן, אלא דלא שיער בהם עיקרן או קליפתן. כלומר, שלא נשאר שם השורש, עיקרן זה השורש או הקליפה. אבל שיער בהם עיקרן או קליפתן, נדן בז. זאת אומרת, שאם מישהו רוצה לקחת, נגיד,
אחד רוצה לעשות סלט, והוא רוצה להוסיף בצל לסלט, והוא לוקח את הבצל, והוא חותך חתיכה מהבצל, הוא לא מקלף את כל הבצל, הוא משאיר את הבצל עם הקליפה שלו, או עם השורש שלו, אז לטלן בה, אין בזה בעיה. למה? לא יודע. למה אני לא יודע? כי אני לא יודע מה זה אותו רוח רע, אבל גם אנחנו לא מבינים מה זה רוח רע, אנחנו לא שייכים בזה, אנחנו לא מבינים, אבל רבי שמעון בר יוחאי כן שייך בזה. אז השאלה היא, האם מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר לנו, כי משהו רוח רע, אנחנו צריכים לקבל את זה גם היום ככה או לא? זו השאלה שעומד לנו, ורבי שמעון בר יוחאי מזהיר אותנו, מי שעושה את זה, יש פה חשש סכנה של רוח רע. אני תשימו לב על הדברים שיש פה, יש דברים שהם משום רוח רע, יש דברים שהם משום גילוי, יש דברים שהם משום, כמו הלן ובית הקברות, שזה משום חשש של שדים, שבבית הקברות ביצועים שדים, ויש יש בעיה שזה משום חולשה, מקיס דם ומשמש מיטתו, זה בעיה של חולשה, הדם שמקיס דם, אתם יודעים, כזאת דם זה היה איזו פעולה רפואית שהייתה מאוד נפוצה בימי קדם, היום בכלל לא עושים את הדבר הזה, אבל פעם זה היה מאוד נפוץ, שמישהו היה לו איזשהו זיהום, היום מישהו יש לו זיהום, אז נותנים לו אנטיביוטיקה וכך פותרים את הבעיה. הפעם הזיהום לא היה אנטיביוטיקה, אז היו רוצים לפתור את הבעיה של הזיהום על ידי החלפת הדם. מה שהיו עושים, היו עושים חיתוך באותו מקום, מציעים כמות מסוימת של דם, ואז הגוף היה מייצר דם חדש, וככה היו פותרים את הבעיה של הזיהום. פעולה רפואית מאוד מאוד נפוצה, מי שעושה את הדבר של הקזת הדם בגמרא הוא נקרא אומן, כי כנראה היו צריכים לדעת איפה לעשות את זה, ואיך לעשות את זה, וכמה דם להוציא את זה, וזה היה כנראה אומנות מאוד מיוחדת. אחרי שמקיזים את דם, כנראה הדם היה לו, היה מקבל חולשה מאוד גדולה, היה צריך תמיד, כמו שאנחנו מכירים היום, שיש לנו תרומת דם. תרומת דם, גם הדם, יש אנשים שזה יותר קשה להם, יש אנשים פחות קשה להם, אבל אומרים לכם, יד, תשב, תאכל, תאכל סוכר, תאכל משהו ממותק, כדי שהגוף יחדש את הכוחות של הדם, בטח ובטח בזמן הקזת הדם. אז פה זה בעיה באמת שאנחנו כן יכולים להבין, אדם שמקיס דם משמש מיטתו, אז יש לו בעיה שהחולשה יכול להיות שתגבר עליו, ולכן הדבר הזה, לכן אדם שעושה כך הוא מתחייב בנפשו, אבל זה לא קשור לנושא של הרוח רע. בסדר? זה כמה סיבות, כמה דברים שרבי שמעון בר יוחאי מלמד אותנו בגמרא הזאת. אז בואו נתייחס לנושא הזה של הרוח רע, וכמו שאמרתי, השאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד מצויה. אני יכול לספר לכם סיפור שפעם יש אנשים שמאוד מאוד מקפידים על זה, ופעם הייתי בוויכוח גדול מאוד בנושא הזה, שבאו קבוצה של אנשים מקפידים, מקפידים יותר, מקפידים פחות, לא יודע, הם באו לאיזה בית מלון, ושאלו אותי, האם משתמשים כאן בבצל כלוף? אמרתי להם כן. מתי קילפו את הבצלים האלה? אמרתי לו, לא יודע, הם שאלו שם את השף, השף אמר שקילפו את הבצלים אתמול, לא קנו את הבצלים מהחברה הזאת, אלא קילפו את הבצלים אתמול, משאירים במקרר את הבצלים בתוך קערה מקולפים. אז אמרו לי, אז אי אפשר להשתמש בבצלים האלה. אז יש מקרר שלם, זאת אומרת, יש גיגית מלאה בצלים, שקילפו אותה בשביל התבשילים למוחרת, אי אפשר להשתמש. אמרתי להם, אבל זה נמצא בתוך מקרר, מה הבעיה? אמרו לי, כן, נכון, תסתכל בגמרא, גם אם זה בתוך מקרר, גם אם זה סקור וחרוט, כתוב, אסור להשתמש. אז השאלה היא, האם באמת אנחנו היום צריכים ככה לעשות או לא? זו השאלה. אז תראו בשו"ת איגרות משה. שו"ת איגרות משה כותב ככה, הנה בעצם, יש פה דפים, אתה יכול לקחת, אתה יודע. כן. לא הבנתי איך הם גם קולפים, זה בסדר אם הם לא יקרנו קליפתם. אם אתה מקלף את הבצל, אתה מקלף את כל הבצל, אז אין פה את הקליפה. כבר קליפה מקולפת, נכון? ואם אתה חותך בדרך כלל שאתה מקלף בצל, קלפת פעם בצל. אז אתה חותך את השורש שלו, אתה מחותך אותו, אז לכן זה כן. אבל מה שהוא אומר, רבי שמעון בר יוחאי, שאם אתה משאיר את הקליפה, או חלק מהקליפה, או אתה משאיר את השורש, אין בזה בעיה. אם השארתי. כן, אבל לא השאירו. בדרך כלל שאתה מקלף את הבצלים, לא משאירים. אז בוא נראה את האיגרות משה. האיגרות משה כותב ככה, הנה בעצם הדין דרשב"י דאיקא סכנה בשום בצל וביצה שהיו קלופים מאתמול עבר עליהם הלילה, לא הובא בשולחן ערוך, לא בדברי המחבר ולא בדברי הרמ"א. לא מוזכר. עכשיו אם תגידו לי, רגע, אז מה? האם המחבר והרמ"א הזכירו כל מיני דברים שהם לא הלכה? מה התשובה? כן, איפה ראינו? שבוע שעבר ראינו בדק ובשר. כלומר, המחבר כן הביא דברים שהם חשש סכנה. אז למה הוא לא הביא דברי רשב"י להלכה? ואף שמפורש בגמרא סכנה דאיקא לאוכל, אף שהובא בשולחן ערוך עד לתבשיל ומשקיף שתחת המיטה ביורד דעה סימן קט"ז, סעיף ה', שרוח רע שורה עליהם. אף שלא הוזכר בגמרא איסור האכילה בשביל זה. שלכן אולי משמע דסובר שולחן ערוך והרמ"א, דין רשב"י הוא רק דעת יחיד,
ורבנן פליגה עליו, כדחזינן שהירושלמי לא הזכיר את זה. אז קודם כל הוא אומר פה, הדין של רשבי לא הוזכר בירושלמי, הדין של רשבי לא הוזכר בשולחן ערוך. השולחן ערוך הביא, ביורה דעה סימן קופתת זין, הוא הביא שאסור לאכול, אסור לשים אוכלים מתחת המיטה בגלל שיש להם רוח רע. זאת אומרת שהשולחן ערוך כן מתייחס בהלכה שלו גם לדברים שהם לא כהלכה אלא כרוח רעה. אז אי אפשר לומר שזו הסיבה שהוא לא הזכיר את הדברים של רשבי, כי אולי זה לא קשור להלכה. השולחן ערוך הזכיר בכמה מקומות דברים שהם משום רוח רעה או משום סכנה, גם שהם לא הלכה. לכן אומר לנו הרב פיינשטיין שכנראה שהדין הזה של רשבי הוא לא מוסכם והוא לא להלכה, ולכן הוא לא הביא אותו. ולכן גם הירושלמי זה לא מוסכם. ובדרכי תשובה, סעיף קטן ד' מצאתי שהביא מספר שו"ת יד מאיר. דהשיב לחכם אחד על מה שהעולם אינם נזהרים בזה, וכתבתי משום דלא בחינם השמיטו הטור והמחבר וכל הפוסקים דין זה, כי אם הירושלמי משמע דאין בזה איסור מצד רוח רעה בזמן הזה. על כן יפה מן הגב של ישראל שאינים זרים לא בשום כלוף ולא בצע כלופה. אף על פי כן איקה מנדס עובר כן. ובסוף סעיף קטן זה הביא להיפוך משות בית שלמה, דאף למקילים בשאר דברים נזכרים בשס כגון באוכלים ומשקיף תחת המיטה, יש להחמיר באלו גים הדברים דרשבי, מאחד דפורש בגמרא לעניין אכילה. שם לגבי דברים שמתחת המיטה כתוב לא לשים אותם, לא כתוב שאסור לאכול אותם. אבל, ופה כתוב שאסור לאכול אותם, שמי שאוכל אותם דמו בראשו. בכל מקרה למעשה הוא מביא פה האגרות משה מביא פה מחלוקת, האם באמת בימינו הדבר הזה שייך או לא שייך. הוא מביא בשם דרכי תשובה, בשם שו"ת יד מאיר, שהוא אומר שהיום אין בזה, מנהגם של ישראל שאין נזהרים בזה, למה? כי אין בזה רוח רעה היום, אין רוח רעה בזמן הזה היום. זה דומה לדברי המגן אברהם שהוזכרו בנושא של בשר ודגים שראינו בשבוע שעבר, שהיום זה לא נוהג. למה? לא נוהג, אין רוח רעה, אנחנו לא מכירים את המושג הזה. המושג הזה היה אולי פעם, היום אין מושג כזה. גלה לכם סוד, גם אדם שיושב בבית הקברות לא ימצא שדים היום. לא, זאת אומרת, אנחנו רחוקים, אולי כל הנושא הזה זה קשור באמת לנושא, אפשר לומר, נגיד דוגמה על השדים. יש שדים או אין שדים? יש כל מספרים, והריק סילק אותם מארץ ישראל וכו' וכל מיני דברים כאלו. למעשה אנחנו נמצאים הרבה קשורים לעולם החומר, הרבה מאוד מאוד לעולם החומר, ומרוחקים כנראה מעולם הרוח הרבה יותר מאשר היה פעם, ולכן אנחנו לא נתקלים בדברים האלה. הנושא של השדים והרוחות, זה דברים של עולם הרוח, ואנחנו כשמחוברים לעולם החומר מנותקים מזה, זה טוב ולא טוב, כי ככל שאנחנו יותר מחוברים לעולם החומרי, אנחנו גם לא מגיעים, קשה לנו להגיע גם למעלות רוחניות כמו שצריך. אבל מה לעשות, אנחנו היום לא נתקלים בשדים האלו, בכל הרוחות האלו, כל הדברים שבגמרא זה כאילו מופיע כחלק מהווי החיים שהיה באותו תקופה. אנחנו לא נתקלים בזה. אפשר לומר גם אותו דבר גם לגבי רוח רע, אנחנו לא נתקלים בדבר הזה. אין לנו אדם שיוכל בצל כזה, שום כזה, שקלפו אותו ועבר עליו הלילה. מה זה רוח רע? איזה רוח רע מדובר פה? לא מדובר פה רוח רע. ולכן בעצם יד מאיר אומר היום אין דבר כזה. מצד שני הוא אומר פה בשו"ת בית שלמה הוא כתב שכן להחמיר. זה האגרות משה. אז אם תשאלו אותי, אז מה האגרות משה? רב שמעון משה פיינשטיין, אם היו שואלים אותו, כבוד הרב רב מוישה, האם אני יכול באמת להשתמש בשום קטוש שנמצא במקרר? השום הקטוש הזה נמצא במקרר בתוך צנצנת. הצנצנת לא עוזרת לנו פה, כמו שהגמרא אומרת, היא לא עוזרת הצנצנת פה, כי זה גם שזה חתום וסגור זה אסור. והאם מותר לי לקנות שום קטוש כזה? האם במהדרין, האם במסעדה של מהדרין, בית מלון מהדרין, האם מותר לו להשתמש בשום קטוש כזה? מה יגיד לנו אגרות משה? הוא יגיד שזה לא מופיע בכלל בשולחן ערוך ובהלכה, באף פוסק זה לא מופיע, זה מופיע בגמרא, לא מופיע בפוסקים. אז לכן אם זה לא מופיע בפוסקים, אז מה אתה צריך להמציא לי פה איסורים? למדתי את הגמרא בנידה ושם יש את רשבי, נו מה נעשה? הרשבי לא נפסק להלכה. ואם הרשבי לא נפסק להלכה, אז אם אלה, אף על פי שאנחנו רואים שיש כאלה שיחמיר, אז הוא יגיד, מי שרוצה להחמיר, מי שחושש שיחמיר, אבל השאלה היא אם הדבר הזה יש בו איסור הלכתי, הוא אומר אין. מי שהתייחס לכך באריכות, ואני לא אבאת לכם את כל התשובה כולה, כי זו תשובה מאוד ארוכה, זה הרב רב יהודה ולדרברג, שהוא הציץ אליעזר, והציץ אליעזר כותב כמה וכמה נימוקים להתיר את הדבר הזה בזמן הזה. וכשנדבר להתיר את הדבר בזמן הזה, זה אפילו למהדרין. כלומר, אין שום בעיה בזה.
אז הוא אומר, בוא נקרא את התשובה שלו, כמו שאמרתי, כתבתי את תשובתו בקיצור. אודות שום מצל כלופים שעבר עליהם הלילה, ששאלני אודות שום מצל כלופים שעבר עליהם הלילה, ורצה לצדד ואומר, דעים מכוסים היטב וסגורים במקרר, שיועיל, שיוכל לאוכלם ולא יצטרך לעבדם. עכשיו לפעמים זה מסתכם בהפסד רב, ויש בזה גם בזיון אוכלים. טוב, הוא מדבר פה שלפעמים קלפו את השום, קלפו את הבצלים, והשאירו אותה. עכשיו אני אזרוק אותה, מה אני אעשה איתם? אני לא צריך אותם היום, אני יכול לשמור אותם למחר. שים אותם במקרר, בתוך סיר, מה הבעיה? אז הוא אומר, הנה, צידוד יותר זה אינו ביחס. כלומר, אתה מנסה להגיד שאולי מותר לך בגלל שהם נמצאים בתוך כלי שהוא סגור, אז הוא אומר, זה לא מועיל. למה? ובגמרא נידה דף י"ז עמוד א', מה שראינו, איתה בהדה דסכנה בזה היא, אף על גב דמלך בסילתו מצאי בחתים, אפילו אחי רוח אשורה עליהם. כלומר, אם אתה בא ואומר שאתה באמת חושש לרוח רעה, זה לא עזור ששמת אותם במקרר. כי הגמרא בפירוש אומרת שזה לא עוזר. אלא מה אומר? אמנם הפרי חדש ביורה דעה לא העתיק גם קטע זה, הוא לא הביא את הקטע הזה בכלל, שאם זה צרוב, אם זה סתום במקרר זה מותר. אבל השולחן ערוך הגאון רב זלמן מילדי, בלכות שמירת גוף הנפש, העתיק בפשטות גם קטע זה שרוח רע שורה עליהם אפילו צורים בגד וחתומים. אז לכאורה, הוא אומר ככה, חד משמעית, אם אתה חושש לרוח רע, אתה חושש, אתה שואל האם זה מותר בגלל שסגור במקרר, זה לא צד להקל. אבל, אולם נראה לי, יש מקום לצדד להתיר, מקום המפסד להסתמך על זה, אז ששמר הזו שבגמרא נידה לא הובא כלל לא ברמב״ם ולא בטור בשולחן ערוך, והוזכר זה רק בכמה מהבאים אחריהם. ניתן לומר שהרמב״ם ועל השולחן ערוך סברו בגדותם שלא הלכה כן. עוד גסברי דהנו מהרנן רבנן דזה לא נוהג בזמננו. כי נשתנו הדברים והמסיבות, כפי שמצאנו עוד על כמה דברים מהן אלו שנאמרו שהתחדשו כזאת. כלומר, השולחן ערוך והרמב״ם שלא הביאו את זה, הרמב״ם היה רופא גדול. אם הוא לא הביא את זה, כנראה שהוא אומר או שתי סיבות, או שאנחנו לא פוסקים כמו רשב"י, או שאולי הם פוסקים כמו רשב"י, אבל זה לא הלכה, אבל היום זה לא נוהג. הוא אומר, גם אם נחוש על כך עקרונית, גם הזמן הזה, כפי שחושבים כמה מגדולי הפוסקים, ישנם אבל כמה דרכי היתר, ועכשיו הוא כותב כמה דרכים להיתר. הדרכים האלו הן דרכים מאוד פשוטות, שאפשר להשתמש בהן כדי לצאת ידי חובת כולם. והוא מביא בו כמה דרכים שאם עושים אותם, אז בעצם פותרים את הבעיה. דרך אגב, אתם יודעים שאחד מהדברים, אני מדבר איתכם על בצל והשום כלופים, שלכאורה הם הבעיה, אבל אתם יודעים שגם ביצה היום מוכרים לבתי מלון וקונדיטוריות, מוכרים ביצים פתוחות. מוכרים את הביצים, הרי תחשבו שבית מלון רוצה לעשות חביתה, הוא צריך לשבור 400 ביצים. אז הוא גם כיצר לשים בן אדם שישבור 400 ביצים, זה לוקח זמן. אז היום הבית מלון יכול לקנות 400 ביצים פתוחות. איך זה? הוא מוכרים לו אותם בתוך כאלו... כמו קופסאות של חלב. כמו קופסאות של חלב כאלו, שם יש שבועז, הוא שופך את זה לתוך המחבת ויש חביתה. אז זה ביצים, ביצים כלופות. אז ואם זה סגור בתוך כזאת קרטון כזה, זה עוזר? זה לא עוזר. כי לכאורה יש בזה רואה של רוח רע, זה גם כן לא יעזור. יש מפעל במירון, ששם המפעל הזה שם הוא שובר ביצים. זה המפעל. מפעל שובר ביצים, הוא עושה בביצים, אתה יכול לקחת את הלבן של הביצים, אתה יכול לקחת את הצהוב של הביצים, אתה יכול לקחת גם את זה וגם את זה, ואתה יכול גם לא לקחת בכלל, כמו שאנחנו עושים. אבל בכל מקרה, הם מוכרים את הביצים, הביצים ככה, וזה אותו בעיה, אותו שאלה. מי שחושש לרוח רעה, מי שחושש לרוח רעה, אז יש לו בעיה לעשות חביתה מהדברים האלו. אז בוא נראה, הוא אומר ככה, גם גימל, אומר הרב ויינברג, אומר, גם אם נחוש לקח עקרונית גם מהזמן הזה, כפי שחושבים כמה גדולי פוסקים, ישנם אבל כמה דרכי היתר. למדנו מהסמך שני דרכי היתר בזה, דהיינו שירבו עמהם דבר נוסף, כלחם, או שיראו לשים קליפת השומים לתוכם. וזה יועיל שלא תשלוט על יתר רוח רע. טוב, אומר, יש פתרון אחד, קח את הקליפה, שים את הקליפה, שים קליפה בתוכו. טוב, זה הלכה שאפשר לעשות אותה בבית. אם נגיד, יש לי שום, אני לוקח כמה קליפות ששומים שמים. מה עוזרת פה הקליפה? לא יודע. כיוון שאני לא יודע מה זה הרוח רע, אז איך אני יודע מה הקליפה עוזרת? הוא אומר, וזה דבר שהחשש הוא רק אם הם לבדם. אבל אם באים מעורבב עם דבר אחר, לא יתלם בה. הוא אומר, אם זה מעורבב עם משהו, זה לא בעיה. אם בצל משהו בביצה מעורבבים? אז אולי זה כן בעיה. הוא אומר, ד' ויש גם דרך יותר לשים בתוכה מלח, כי המלח מבטל רוח רעה. זה הפתרון שעושים במפעלים של
השום, של הבצל והשום הכלופים שמוכרים לבתי מלון, מפזרים על זה מלח. כמה מלח? מעט מלח. אבל דיברתי פעם עם משגיח, הוא אומר, כן, במפעלים יש להם הוראה לפזר על זה קצת מלח. הבעיה היא שמפזרים על זה מלח, אתם יודעים מה זה? הבעיה היא שהמלח הוא מוציא קצת נוזל מתוך זה. ברשת עשה מלח, המלח מתחיל לכבוש את זה, וזה קצת באמת מפריע, כי אז אתה פותח את הסקית עם הבצל, ואז אתה רואה שיש שם קצת מים, והמים האלו נגרמים בגלל המלח ששמו על הבצלים. טוב, אבל אם זה הפתרון כדי שאנשים יוכלו לקנות את זה ולקבל את זה באדריל, כן, שמים מלח. לא יודע. לא, הוא אומר זה אסמק. כמו כן, הוא אומר, יש סוברים שהחשש הוא רק בחיים ולא מבושלים, ויש סוברים להפך, שהחשש הוא רק מבושלים ולא בחיים. יוצא איפה עוד הזה של ידידן על כל האופנים, אם נרצה יש לנו ספק ספקה, להתיר. שמע לא שייך כלל החשש בזמן הזה, ואפילו אם שייך שמע הוא דווקא לאופן השני ולא לאופן שרוצה כעת לאכול. הרי הספק הוא לא על חשש סכנה מוחשת שנטעון, ברוקה לסכנת, אלא חשש סגולתי ומופשט אשר רבי כבר אכלו ולא ניזוקו. ובשוט יד יאיר מחדש גם לומר את דר פשוטו, דאפילו נחושת גם בזמן הזה, והוא דיועיל לקחת דחה, דהדחה מביא רוח רעה, אז אתה יכול לקחת את הבצלים ולשטוף אותם. העולה מכל העמוד, אם עיקרו של דבר, יש מקום להתיר בכל גוונה, והנוהג כן אין מזכיחים אותו. ומה גם שיעשה גם הדחה, וביותר יש להתיר כשישימו קליפות לתוכם, על אחד כמה וכמה שמותר שיערבב עם זה עם איזה דבר אחר. או אפילו שישים מתוכם מלח, או יכבשם בחומץ ומלח וכו'. אומר, אתה רוצה לפתור את הבעיה, יש פתרון. הפתרון הזה הוא לא תמיד מעסיק, כי מי שקונה את הצנצנות של השום הקטוש, אין בזה שום דבר אחר, זה שום קטוש. אז אני לא יודע אם מקודשים בזה גם קליפות, אני חושב שלא, מקלפים את השום, מקודשים אותו. אז לא תמיד אפשר לפתור את הבעיה, כי גם אם אתה תפתח את הצנצנת של השום ותשים בתוכו מלח, השום הזה כבר עומד כמה ימים בחנות או במפעל עד שהוא הגיע אליך. אז אם אתה לוקח את השום, שום הכלוף בתוך שקיות שמוכרים לבתי מלון, או בצל כלוף כזה, אפשר לשים בו מלח, אפשר לשטוף אותו. אפשר פשוט לקחת את הסקית, בלי מלח, לשטוף אותו, פשוט לקחת את הבצלים האלו ולשטוף אותה לפני שמשתמשים בהם. זה גם טוב, כי זה, כמו שאמרתי, הבצלים האלו עומדים לילה שלם. הכי טוב זה לשטוף אותו, כמו שהוא אומר פה. ועוד אומר פה השבט הציציליעזר, שבכלל מי שלא, מי שרוצה להקל בזה אין שום בעיה. אבל יש כאלה שיחמירו בזה. באמת, אתם יודעים, הדבר הזה אפשר להגיד שהוא איזשהו הבדל בין ספרדים לאשכנזים. אשכנזים כמעט לא ראיתי שכל כך מחמירים בדבר הזה. לא מחמירים בזה. לא ראיתי, אינה ראיה ולא תמיד, אבל אני לא יודע, אני יודע, בבית אבא אף לא החמירו את זה, לא עשו מזה עניין. אני יודע שהספרדים מאוד מחמירים בזה. זה קשור לנושא של הסגולות. הספרדים יותר חששו לכל מיני סגולות, יותר מדי, כל מיני דברים שהם לא דברים מוחשיים. ולא דברים שבשכל, דברים שיותר ברוח. הספרדים יותר חששו לכך, ולכן באמת אפשר לראות, למצוא את החשש הזה יותר בקהילות הספרדים מאשר בקהילות האשכנזים. סתם ככה, מי פה מהנוכחים ידע את הדבר הזה ומקפידים בביתו על הדבר הזה? אתם רואים, מעט, שפחות משליש מהאנשים בכלל הקפידו על הדבר הזה בביתם וידעו על הדבר הזה. אז הנה, זו דוגמה שזה דבר שמופיע את זה. תסתכלו, עוד התייחסות שבעמוד השני. מה זה עוזר? אז לא, שמים את התפוחי אדמה בתור סירי מים, כי אם לא תשים את התפוחי אדמה בתור סירי מים, זה כן, אבל בצלים גם שמים מתוך מים? שמים מלח? לא חייבים, אבל לא חייבים לשים מלח, אפשר להדיח, כמו שכתוב פה. אבל בסדר, נרגיל לשים מלח, בסדר. זאת אומרת, ככה אתה יודע, בצבא הדריכו אותך לשים מלח על הבצלים. כן? להדיח מפני השימוש? מה? איפה היית? לא שמו מלח, איפה היית? זה בדיוק הוויכוח בין הגולני לגבעתי. שמים מלח ופה לא שמים מלח. הלאה, כן, הדרך לפני השימוש. אז בואו נראה את המנחת יצחק, הרב יצחק וייס, נראה עוד התייחסות. השאלה שבאה לפניו מבית תבשיל גדולה שמשלים שכמה מיני זיינה, כלומר כמה מיני אוכל, למוכרם להרבה חנויות וצריכים כל פעם איזה מאות פונט בצלים ליום אחד, כלומר צריך הרבה כמות גדולה של בצלים,
ולכל פעם צריכים בזה איזה אנשים שעל ידי זה עולה שער המאכלים. ואין להם מקום לקנות בצלים מקולפים בחיתוך עיקרי ראשים. וזו השאלה, היא אריך למי בדחי. כלומר, האם הוא טוב לקנות בצלים מקולפים? דהית בשעה עשה אוכל שום כלוף וצל כלוף שעבר עליהם הלילה דמו בראשו משומרה אחרה שורה עליהם. הפי חדש הביא הגמר הנעל. ואף שרוב העולם אין נזרים בזה, שומר פתאים השם, מכל הכל, כבר שגם יראים וחסידים והשם מעשה המדקדקים ביותר קונים מזה, קונים מבית התבשיל הזה, ואילו היהודים דאש וחשש בזה לא היו קונים, וגם הבעלים שומרי תורה ומצוות ודקדקים וכשרות, אינם רוצים בעצמם לעבור חס וחלילה על איסור, לעומת זאת ההוצאות לכל פעם ביד עלי סכום רב, ועל ידי זה התייקר שער מכמה מאכלים, וזה צורכי רבים, עד כאן תואר דבריו. זאת אומרת, הוא אומר, מה, אם אנחנו נקנה את הבצלים, אם נעמיד אנשים לקלף את הבצלים כל יום, זה יעלה עוד הרבה כסף, כיוון שצריך להשיג פה אנשים, וזה יעלה את מחיר האוכל. אז הוא אומר, הנה, העריך בזה, כן, כבוד הדר גאונו, העריך בזה לצוד להקל, ראשית דבריו, דהה אם יש לחוש לרוח רעה בסכנה בזמן הזה, תלוי בעיה של רב רבי, בכלל, אם יש בעיה של רוח רעה היום. והביא כל הפוסקים מדברים בזה, וגם אני כתבתי בזה בספרי בית מנחת יצחק, שדנתי בזה לעניין ביצים כלופים וסיימתי, ועל כל פנים יש להחמיר, יש להמתיר על מי לסמוך, אין שם. אבל כל זה לא יהיה לנו לחוששים למחמירים, ובפרט המדקדקים במצוות. הוא אומר, בסדר, אז הרבה אנשים מתירים, ומי שעושה את זה יש לו על מי לסמוך. אבל מה לעשות, אתה הרי מוכר אוכל, אתה רוצה מהדרין של המהדרין שכולם יוכלו לסמוך, יש אנשים שמקפידים על זה. עונה לך אגב למצא יצא לזה, על פי דעית בשדה חמד, דעים נגע באוכל קודם שנטל ידה בשחרית, ידחנו ג' פעמים. ונראה לי שאין לי ללמוד משם, שהרי הגמרא כתבה, דה אוכל שום כלוף וצד כלופה, דמו בראשו. וקשה, ידחנו ג' פעמים. הרי דפשיט עלי, דה בשום כלוף וצד כלוף, לא מעני עד אחת. אז הוא חולק, הוא אומר, זה לא מעני עד אחת. כי אם היה מעני עד אחת, למה הגמרא אומרת דמו בראשו? תגיד, דדיח אותו ג' פעמים. כמו שמי שנגע במאכלים לפני שהוא נטל ידיו, אז יש רוח רעה לידיים, אז זה לכאורה כתוב בגמרא שידיחנו ג' פעמים, אז גם פה ידיחנו ג' פעמים, אלא זה לא כתוב ככה, לכן מה שמה, שזה לא יעזור. והנה כבוד אותו צידד עוד יותר, משום דה מערבים המצילים מחר תחילה עם כמה מינים, בשר, דגים, ביצים וכבד וכדומה, והשאר מינים הם הרוב, וכמה פנים אפילו אי קשישים. לא שייך לבטל איסור לכתחילה, וכל פנים איסור סכנה, מבטלים לכתחילה. אז הוא אומר, ורק בספק סכנה, הוא יפרד רק בספק סכנה. ולכל הפחות רוח רעה לא מצוי כעת, ובספק אף באיסור ובטלי לכתחילה. אמנם על יהוד דעתי יש עוד צדדים עוד לצדד, ובשוב ובצד כלוף נאסר רק קליפתו. ובזה כיוון שהבצלים התחנו היטב היטב, אף יש לדון אם הבצלים בעצמם יש 60 כנגד קליפתו, מכל מקום בצירוף שאר המינים איקה כמה פעמים 60 נגד קליפתו, ולכן גם על יהוד דעתי יש בזה להקל וכו', בצירוף הדחה ג' פעמים. אז הוא מאוד מחמיר. הוא אומר, קח את הבצל הזה, תדיח אותו ג' פעמים, אז זה לא תמיד לעזור, ועכשיו תתחן אותו, אז אם תתחן אותו, אז הקליפה שיש עליה רוח רעה תתערב בתוך שאר הבצלים ושאר המאכלים, ולכן זה יהיה מותר. טוב, זה כולה של דיעבד כזאת, ובאמת, השאלה אם אני, ואם אני לא תוכן את הקליפה, אם אני לוקח את הבצל ואני חותך אותו ולא תוכן אותו, אז אולי אני אוכל את הקליפה שלו, אז יש בזה רוח רעה? לכאורה, אתם רואים, הוא הולך פה בכיוון היותר מחמיר. למעשה, כמו שאמרתי, יש בזה גישות שונות. מי שמצדד להקל בזה, ודאי וודאי שיש לו על מי לסמוך. אפשר לומר, הבסיס להקל הוא בכמה דברים. נסכם אותה. א', הדבר לא מופיע בשולחן ערוך, ברמב"ם, בטור, בכל הפוסקים, הדבר לא מופיע. ולכן, זה הדבר הבסיסי, שכיוון שזה לא מופיע, אנחנו לא יכולים להמציא איסורים שלא מופיעים לנו בשולחן ערוך. א', ב', גם אם נגיד שרבי שמעון בר יוחאי כתב את הדבר הזה, השאלה היא האם בימינו אנחנו יש בכלל חשש לרוח רעה. ראינו במגן אברהם, ראינו בעוד פוסקים, היום אין את החשש הזה, לכן גם אם נגיד שבזמנו שרשב"י הדבר הזה היה דמו בראשו, היום זה לא שייך. אז זה עוד צד גדול להתיר. עכשיו, יש כאלה שיגידו, צריך להחמיר. מה הפתרונות שהצענו פה? הצענו פה כמה פתרונות. פתרון אחד, לשים על הבצל והשום הכלוף מלח. פתרון שני, פשוט לשים עליו, לערבב אותו עם הקליפה. פתרון שלישי, להדיח אותו ג' פעמים, שזה מחלוקת האם זה מועיל או לא מועיל. והפתרון הבא זה לטחון אותו, אם אתה טוחן אותו, אז זה בעצם מתיר, כי יש פה עירוב ביטול בשישים. אלה כל הפתרונות. הפתרון הכי פשוט, זה פשוט
להשאיר אותו עם השורש, כלומר לקלף אותו, אם אתה יודע שאתה לא משתמש בו באותו יום, פשוט אל תחתוך את החלק התחתון שלו, תקפל אותו, תקלף אותו רק בחלק העליון, תשאיר אותו עם השורש. אם אתה משאיר אותו עם השורש, אז ממילא ראינו שאין רוח השורה על זה. אבל אין ספק שכל זה רק לכתחילה. ברגע שקילפת את הבצלים ואתה שואל אותי האם מותר לך לאכול אותם או לא, מותר. הלאה, עכשיו נושא, עוד נושא שקשור לאותו נושא, זה נושא של משקים עיגולים. המשנה במסכת תרומות אומרת שלושה משקים אסורים משום גילוי, המים והיין והחלב. ושאר כל המשקים מותרים, כמה ישוב יהיו אסורים כדי שיצא רחש במקום קרוב וישתה. השולחן ערוך הביא את זה, משקים שהתגלו אסורים חכמים דחשין השם השתן נחש וטיל ארס. ועכשיו שאין נחשים מצויים בינינו מותר. ככה גדול השולחן ערוך. אז השולחן ערוך לגבי גילוי כתב בפירוש שמותר, ולגבי הרוח רעה מקודם הוא בכלל לא כתב את זה. אז מה שמה שוודאי מותר. הפתחי תשובה מביא את השלה, שכתב במקום כל שומר נפשו ירחק מזה. והראיה שהרי הטוב כתביו לכל הדינים אחד, ואחד מהם זה, לא נותר עליה שם, ובגודת החסיד רגרה, כתב גם כשאני אזהר מאוד הדבר הזה, הרוצה להיזהר יעין כל הדינים בטור. אז הוא אומר, הטור כן הביא את זה. אז מה אם הטור הביא את זה, אז למה שכן ערוך ככה פוסל את הדבר הזה? והגרא אומר ככה, ועכשיו, אין כאן משום דבר שבמניין שלא נגזרה לכתחילה, אין מקום דייש משום גילוי. נקדמרין, היה נבושה, אין בו משום גילוי. והרבה כאן יוצא בהם, והוא הדין לדידן בכולם, כיוון שלא נאסר לגמרי. הביאור הגרא, אף פי שמקודם, בתחילת תשובה, הביא שהגרא היה נזהר מזה, הביאור הגרא בעצם מסביר את השולחן ערוך. איך השולחן ערוך כותב שזה מותר? הרי יש לנו כלל שכל דבר שנאסר במניין, צריך מניין אחר להתיר אותו. אז איך השולחן ערוך מתיר גזרה של חכמים? אומר הגרא, זה לא גזרה של חכמים. כי העניין הוא פה הסכנה, ואם אין סכנה אז זה מותר, כמו שכתוב שיין מבושה, אין בו סכנה כי הנחש לא אוהב אותו, אז אם הנחש לא מצוי אין בזה סכנה, כלומר זה לא גזרה, אין פה גזרה, יש פה ציון עובדה, אם הציון עובדה אם זה השתנה, השולחן ערוך מתיר, לכן הגרא מסביר למה השולחן ערוך מתיר, וגם פה, נראה את האגרות משה, אומר, דעיד נגע במים גולים, ועכשיו אין הנחשים מצויים בינינו, אנו שותים מהם אפילו לכתחילה. ושם בארטיש, כבר לתוספות, זה דבר שבמניין שהיה באיסור גילוי, היה רק שאף שחשש ששתה נחש, הוא חשש רחוק, שלא היה זה חשש לאיסור, אף בשביל סכנה, תקנו שגם חשש קטן הוא חשש סכנה. הוא אומר לי, הוא אסור מבדים פיקוח נפש. לכן במקום שלא מצוי נחשים, ולא כאף חשש קטן, לא היה ממילא כלל בכלל תקנה, ולא אמרינה שתקנו לאסור מים עיגולים שהוא בכל אופן עטו אותם עיגולים שאתה מהם נחש. ואז לא היה לנו להתיר אף אלה כאן נחשים. כלומר, אם היה אסור, אם החכמים יגזרו על מים עיגולים בכלל, אם זה היה הגזרה, אז גם היום שלא היה, אין נחש, הגזרה היא גזרה. אבל לא גזרו על זה. גזרו על מים עיגולים מחשש נחש. כלומר, לכן, ברגע שהנחשים לא מצויים, אין פה בעיה של ביטול גזירת חכמים, כי זה לא גזירת חכמים, זה איזושהי תקנה שחכמים תקנו להזהיר אותנו מחרש פיקוח נפש. לכן כל נושא של גילוי היום אנחנו לא מקפידים עליו. ואם אדם יש מים מגולים שעמדו כל הלילה, אפילו יותר, אם הם נקיים כמובן, אז אפשר לשתות מהם. מים, חלב וכדומה שעמדו בחוץ בלילה, ואם לא, זה לא יתקלקל ולא יתלחלך וכדומה, אפשר, לא צריך בכלל לחשוש משום גילוי. מיוחד שגם כל הסיפור הזה של הנחש, גם כן זה לא מובן, כי נחש לא שותה מים, וגם נחש ששותה מים הוא לא מוציא את הארס, הרי נחש מוציא את הארס רק מתי שהוא מתכוון להוציא את הארס, תוך כדי שתיית הנחש הוא לא מוציא את הארס, אז בכלל יש פה שאלה, לא מובן בכלל, גם, כנראה שאולי זה לא בדיוק אותו נחש, וגם יש שאלה גדולה, אתם יודעים ששתיית הארס בכלל לא בטוח שהיא בכלל, אם אדם ייקח היום ארס וישתה אותו, לא בטוח שיקרה לו משהו, כי הארס הוא בעיה רק אם הוא נכנס למערכת הדם, אם הוא נכנס למערכת העיכול, הוא לא קורא כמעט שום דבר. אז לכן, כל הסיפור הזה של המים מגולים, לכן הוא מובן גם במחיה בריאותית, כן. מים שעמדו כל הלילה, כאילו בעניין המקלת ידיים, שגם שם יש את העניין שהמים האלה באים להסיר את הרוח מהאדם? אז היום אין בעיה בזה. אז לא צריך לחסות את המים? לא. טוב. צריך שלא יתלכלכו, כן. מה אם אתה מתגן שוב בבצל? לא משפיע בכלל? אז לכאורה, אם אתה מתגן, תאכל אותם, לפחות מה שהוא כותב, תאכל אותם באותו יום, אבל אם אתה מערבב את זה בדברים אחרים, אז יש כאלה שערו, שאם אתה מערבב את זה בדברים אחרים, אז אין בזה בעיה של רוח רעה. אם אתה מתגן את זה, נגיד לא משאיר את זה רק את זה. כאילו, אתה משאיר את זה מתוגן ככה. אז אותו בעיה, לכאורה. אותו בעיה, זה...
כן. אם המים עמדו כל הלילה, או עמדו, אפשר להשתמש בהם גם לשתייה וגם לקראת ידיים. כן. קערה ענקית של בצלים, מספיק טיפה מלח כזה לפזר? לא, צריך שעל כל בצל יהיה מלח. צריך לשים מלח, לפזר מלח. זה מה שעושים, מפזרים מלח, ואז המלח מוציא, אתה מתחיל להוציא נוזלים מתוך הבצל, וזה אחד הבעיות. לכן לא כך אוהבים את זה. לכן עדיף לנו לקחת את הבצלים האלה ומצלם לשטוף אותם. אז אתה יכול לטור, אז הם מפזרים מלח כדי לפתור את הבעיה. אם כך, זהו, אנחנו בעצם המשכנו את הנקודה שראינו בשבוע שעבר, דברים שיש בהם בעיה של רוח רעה, דברים שהם לא הלכה בצורה ברורה, אלא יש פה איזשהו משהו, אפשר לקרוא לזה סימנטיקה בהלכה, זאת אומרת איזשהו משהו רוחני כזה, הדברים האלו, כמו שאנחנו רואים, תלוי במנהגים, איש איש כפי מנהגו, בכל מקרה בדיעבד ודאי שהדברים האלו מותרים.